טוב, אנחנו רוצים לחזור ולהתעסק גם באותם מפונים, תושבי קו העימות בצפון, למעלה משנה כבר מפונים מבתיהם. הנה צהל נכנס כבר בחודשים האחרונים לפעילות משמעותית, ושוב הדיבורים על הסדרה, על חזרה הביתה לפני שמסיימים להשמיד את ארגון הטרור חיזבאללה. אחד מהם הוא רפאל סלב, נמצא כאן איתנו, שלום. שלום לך ולצופים. רפאל, אתה תושב קריית שמונה, יותר משנה חי בבתי מלון. קודם כל תסביר לנו את ההרגשה, את מציאות החיים הבלתי נסבלת הזו. תראה, החוסר ודאות פשוט, זה אחד הדברים הכי קשים שיש לבן אדם. אנחנו חווים את המציאות המטורפת הזאת כבר מעל שנה, וחשוב לומר בבמה הזאת ובהקשר הזה שאנחנו מוכנים להיות עוד מחוץ לבית, לא משנה כמה יידרש, העיקר שלא נחזור למציאות של מה ששמענו פה לפני רגע בפאנל. יש מי שמדבר איתכם כבר על חזרה, על חזרה לקריית שמונה, על פיתוח החיים שם? אחד הדברים הקשים שאנחנו באמת לא שומעים שמדברים איתנו, אנחנו שומעים רכשים מאחורי הקלעים ושמועות וכאלה, זה באמת אירוע מאוד מאוד מורכב, אבל תראה, עם ישראל צריך לדעת ולהבין שמה שעשה צהל, מכונת המלחמה של צהל בהצלחה רבה, בעצם הסירה את קרש הקפיצה לכיבוש הגליל של חיזבאללה, שחיזבאללה בנה את התשתיות שלו, 95% בערך, הכל חוסל והושמד. אבל הירי הישיר לא נמנע לחלוטין. ואני רוצה להגיד לך משהו. מי שחוזר עכשיו לקריאת שמונה, לשלומי, לקיבוצים, לכפר גדעי, לא משנה לאן, הוא חוזר עם אקדח לרקה. וזה דבר שאנחנו לא יכולים להסכים לו. אנחנו לא יכולים להסכים לו, ולכן הדבר הראשון, המינימלי שאנחנו רוצים ומבקשים, לפני שאנחנו חוזרים הביתה, זה ניקיון של טווח ירי ישיר, טווח של 8, 9, 10 קילומטרים. כשאתה שומע דיבורים על הסדרה, והנה הסכם עם לבנון, והנה חוזרים הביתה, מה אתה אומר? אני חושב על הפאנל שהיה פה לפני, ואני יודע שהוא יקרה אם אנחנו לא נתעשת רגע ונלמד משהו ממה שקרה בדרום. ויש משפט שאומר שקו ההגנה לעולם נפרץ. אם אתה שם את קו ההגנה אצלך, זה יהיה אצלך בבית. אנחנו חייבים לשנות את זה. אי אפשר, בלי תוכנית סדורה בעניין הביטחוני. אגב, זו הזדמנות מעולה. כן. שנים קדימה להוריד את המשטר, לשנות את שיטת המשטר, אבל זה באמת האידיאלי. אנחנו רוצים המינימום זמן טווח של ירי ישיר. אנחנו מקווים מאוד שאתם תשובו בביטחה לבתיכם. רפאל סלב, תושב קריית שמונה זמנית בירושלים, תודה לך שהיית כאן איתנו. תודה לכם. תודה.